יופי, מעולה. טוב, רגע, אני רוצה להגיד לכם למעלה. שלום, שלום לניר. שלום. מה שלומך? בסדר, בהתחשב בנסיבות. בהתחשב בנסיבות, אז הנה, אנחנו נעשה את הנסיבות קצת יותר מסיבות, יותר נחמדות. אני מקווה, אני שמה את כולם על מיוט, בסדר? בסדר גמור. יופי. אז טוב, אז וולקאם. יש לי המון חומר להעביר, אני מקווה שאני אספיק בשעה להעביר את הכל. ההדרכה מדברת באמת על איך לרתום את בן הזוג לפרידה טובה ונעימה, ורגע, אני לא רואה אתכם כמו שצריך. אז קשר נישואין בין בני זוג, ככל הסכם החוזה בין שני הצדדים, תלוי ועומד על רצונם של הצדדים לקיימו. כאשר שני בני הזוג מעוניינים בקיום שלו, הכל זורם על מי מנוחות. אולם במקרה שבו אחד מבני הזוג מצהיר כי הוא או היא רוצים להתגרש, ומנחית את ההודעה הזו כרעם ביום בהיר, הרי שהליכי הגירושים הולכים ומסתבכים ויכולים להגיע למחוזות מקומות שאף אחד מכם לא התכוון להגיע לשם. יש הרבה סיבות לכך שאחד מבני הזוג רוצה להתגרש והשני לא. סיבות כלכליות, חוסר תקשורת, חוסר התאמה, בגידה, אלימות ועוד שלא נדע. אז מה עושים כשאחד מבני הזוג רוצה להתגרש והשני לא? שאלה מצוינת, אבל לפני שאענה על השאלה, חשוב לי שתדעו שכמעט תמיד בכל מערכת יחסים, אחד מבני הזוג יגיע להחלטה כלשהי לפני השני, ובכלל לפני שהשני חושב עליה בכלל באופן כללי אפילו. אוקיי? ואז ייווצר פער בין בני הזוג שהם יצטרכו לגשר עליו. ולכן, כשזה קורה, חשוב להיות מוכנים כמה שאפשר. אפשר בדרך כלל יש סימנים מקדימים, כמו חוסר תקשורת, היעדרות רבה מהבית, ויכוחים וריבים. מישהו שם עושה לי רעש. איפה אנחנו? ויכוחים וריבים קשים, ניתוק ועוד. ואז אלמנט ההפתעה קטן יותר ולפעמים אפילו נמנע. הרי לא ייתכן שהקשר בין בני הזוג יהיה טוב מאוד, ואז פתאום אחד מהם יקום וירצה לפרק את אותה המשפחתית. ככה, משום מקום. אלא אם כן הוא חי חיים כפולים, וכבר שמעתי גם על כאלה. שנייה לפני שאני צוללת להדרכה, אני רוצה להציג את עצמי. מי שמכיר אותי כבר? כן? תפחי אותי לקו-הוסט, אז אני אדאג שיהיה שקט. אחלה. אני אעזור לך. יופי. אני מאוד אוהבת שעוזרים לי איפה הקו-הוסט. הכחול שמימין לשם שלי. כן, רגע. הנה אתה, more. make co-host, בבקשה. תודה. קלת את הטייטל. תודה רבה. בכיף. יהודה, אני אשמח גם שאם יהיו שאלות בצ'אט או משהו, תוכל לעזור גם. יופי, אז שנייה לפני שאני צוללת להדרכה, אני רוצה להציג את עצמי, אבל מי שמכיר אותי כבר שיכתוב מכיר בצ'אט, פליז. בוא נראה. מכירה קצת. מכירה כבר קצת די הרבה. כן? לא, כי רק זה היה בזום כזה, מברש זומי. אז בסדר, עדיין. על הכיפק. אז יופי. אז למי שלא מכיר, אני הילה לוי, בעלת תואר במשפטים, מגשרת זוגית, שזה שילוב של מגשרת במשפחה ויועצת זוגית. ואצלי תוכלו להתגרש בלי אש ובלי להתרושש, בלי לפגוע אחד בשנייה, והכי חשוב, בלי לפגוע בילדים. למה? כי אני התגרשתי לפני 13 שנים, ואני יודעת מה זה להיות שם ואיך זה מרגיש. אני בחרתי להתגרש בטוב ולשמור על הבן שלנו, ולכן לפני הגירושים בפועל היינו בטיפול זוגי למעלה מ8 חודשים, שבסופו הגענו ביחד להבנה ולהסכמה שאנחנו לא רוצים להיות ביחד יותר. היום אני יודעת בוודאות שעצם זה שהגענו להסכמה הזאת ביחד, בליווי של איש מקצוע טיפולי, זה מה שסלל את הקשר הטוב שיש לנו עד היום, ואת הקשר הטוב שיש לבן שלי עם אבא שלו.
אני בזוגיות פרק ב' נפלאה כבר מעל ל6 שנים. מנהלת קהילה בפייסבוק ביחד עם עוד מגשר בשם יהודה ישראלי. הנה הוא איתנו, תעשו שלום יהודה. שנקראת להתגרש בלי להתרושש. הוא מנהלת קבוצת מגשרים ועורכי דין שעוסקים בגישור משפחה וגישור עסקי. מתנדבת כמגשרת במרכז הגישור בחיפה, ומרצה ומנחת סדנאות לגישור ולתקשורת. בשנים האחרונות פיתחתי שיטה לגישור גירושים בגישה הוליסטית, שנותנת מעטפת מקיפה לבני הזוג שמגיעים אליי להתגרש. אני מגשרת בשניים כאמור, ביחד עם יהודה, אני אישה, הוא גבר. אני באה בתחום המשפט והאימון, והוא בא בתחום הפיננסים וכלכלת המשפחה. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם מנחת הורים. כך אנחנו נותנים מענה הוליסטי על ההיבט המשפטי, ההיבט הכלכלי ועל ההיבט הרגשי מול הילדים בתהליך המורכב הזה שנקרא גירושים כאן. סליחה. תרצו לשמוע עוד על הנושא, מוזמנים להצטרף לקבוצה שלנו בלינק שעושים לכם כאן בצ'אט. יהודה, אם אתה יכול לשים את הלינק, אני מאוד אשמח, אם יש לך בשלוף. הקבוצה היא קבוצה סגורה ואינטימית. שם אתם תוכלו לעקוב גם אחרי ההרצאות וההדרכות שלי ויהודה מעבירים, ותוכלו גם להתעדכן בכל מה שקשור לנושא פרידה וגירושים, כמובן בדגש על פרידה טובה וגירושים בטוב. חשוב לי לציין. אז מי שישאר איתי עד הסוף יקבל גם ממני מדריך שעזר להרבה זוגות להפוך את התקופה הזו לתקופה נסבלת ואפילו די טובה. אז קודם כל אני רוצה להוקיר אתכם שהגעתם. אני יודעת שזה לא פשוט, זה נושא די טעון ובאמת אני יודעת שלא קל לדבר על זה. ובטח שיש ילדים אולי קטנים, צריך לארגן אותם מקלחת, ארוחת ערב ולהגיע לפה בזמן. אז אני מכירה אתכם מאוד על זה שהגעתם, תודה רבה. אז תחילה, בואו נחזור רגע לשאלה שלנו. אז איך למרות חוסר התקשורת ולמרות הריבים והניתוק אפשר להביא את הצד השני להסכמה על הגירושים? מי שרוצה לדעת את התשובה, שיכתוב לי אני בבקשה בצ'אט. ואני בינתיים אשתאה לי. אני, אורית, איזה כיף לי. טוב, אז בוא נראה. אוי, למה זה חוזר לי אחורה? אני רוצה להתגרש, אבל מפחדת להישאר לבד, ולגדל את הילדים עם משכורת של 6,000 שקל פלוס מזונות. עכשיו, כשאנחנו עדיין ביחד, בעלי מכניס בנוסף למשכורת שלי עוד 12,000 שקלים לחודש. כך סיפרה לי מיטל בשיחה נפרדת במהלך הגישור לגירושים. הוא יכול לעבור לגור אצל ההורים שלו, ולי אין לי לאן ללכת. ניר, על הכיפק. יופי, תודה. הוא בטח לא ייקח את הילדים אלא רק פעם בשבוע, וכל סופה שני, ואז כל ההוצאות ייפלו עליי, ובטח ינסה לצאת עם מזונות נמוכים. מה אני עושה? כשמיטל אמרה לי שהיא רוצה להתגרש אבל מפחדת, בררנו על מה יושב הפחד הזה. מה בדיוק הצורך שלה? וכך הבנו שהפחד שלה נובע מהצורך שלה בביטחון כלכלי. אבל לילדים שלה כמובן, והוא זה שמניע אותה מלעשות את הצעד ולהתגרש, ובמקום זאת להמשיך לחיות בזוגיות לא טובה, שגורמת לה למרמור ולקשיים בתפקוד שלה כאימא, ומקשה עליה לשמור משרה אחת לאורך זמן, ובכלל לקיים חיים זוגיים עם בעלה. יותר לי אחורה. הבנתי שכדי שהיא תהיה מוכנה לעשות את הצעד, חשוב שהיא תבין שמקור הביטחון הכלכלי שלה בחיים אינו קשור לפרנסה שמביא הביתה בעלה, אלא המקור שלה לסיפוק הצורך הזה הוא פנימי, וקשור אך ורק לכישורים וליכולות שלה לעמוד על הרגליים, ולא להיות נזקקת לאף אחד, לא כלכלית ולא נפשית. ועל כן, מיטל צריכה לעבור תהליך של שינוי מחשבתי, ושל הבנה עמוקה, שעכשיו זה הזמן שלה לדאוג לעצמה ולפרוח, זה הזמן שלה לנצח את הפחד ולהצליח בכוחות עצמה לעמוד על הרגליים. ומתחושה של קורבנות וחוסר ביטחון, לתחושה שהיא יכולה לעמוד על הרגליים ולגדל את הילדים הנפלאים שלה לבד, ולהתחיל חיים חדשים בזכות עצמה. שלום בתן, אלן. שלום. אין ספק
שלום, שלום, איזה כיף שאת הצטרפת אלינו. טוב, אז אין ספק שזהו תהליך, והשינוי לא קרה ביום, אבל עצם ההבנה היוותה כבר את אבן הדרך הראשונה ליצירת ביטחון עצמי גבוה, והרגשה שהיא מסוגלת ויכולה להגיע לגירושים מוצלחים ובריאים בלי פחדים מיותרים. אין ספק שזה מפחיד מאוד לרדת ברמת החיים כשמתגרשים, ולכן חשוב מאוד לשים את הדברים על השולחן, שחור על גבי לבן, כדי ששני בני הזוג יבינו את המשמעות הכלכלית של הגירושים. כשמחלקים שני בתים, ייתכן ויהיו לשניכם הוצאות על שתי משכנתאות או אולי שכירויות, פעמיים הוצאות ישירות על הילדים כמו מחשב, בגדים, נעליים ואוכל בכל בית, חצי על ההוצאות הרפואיות והחינוך וגם תשלום מזונות. אני לא נכנסת כאן לזוגות שיש להם אולי ירושות ומתנות שהם קיבלו, אלא זוג ממוצע שאין לו נכסים וכספים מיותרים. חשוב בגירושים לשמור שלא יהיה בית עני ובית עשיר, ולכן על שניכם להבין כי עליכם לעשות כל שביכולתכם כדי לתרום לכך שהבית שלך והבית שלה או שלו יהיו במצב שווה יחסית מבחינה כלכלית. כך גם מחייבת הפסיקה היום. צריך לבחון את ההכנסות אל מול ההוצאות, מתוך סיכום הסכומים, לחלק שווה בשווה את הנטל הכלכלי, כך שלא יקרה מצב שתרדו ברמת החיים שלכם בשל הגירושים. אז כמו שאמרתי, מה שקרה עם מיטל, כשהיא באה וסיפרה לי שהיא רוצה להתגרש אבל מפחדת, היה קודם כל לבדוק על מה זה יושב, ומה הצורך האמיתי. במקרה שלה זה היה צורך כלכלי, אך במקרים אחרים יכולות להיות מספר סיבות שונות ומגוונות, כגון חוסר ביטחון עצמי, פחד מלפגוע בילדים, מלהיות לבד, פחד איך הסביבה תגיב ועוד, ויכול להיות שכל הפחדים והחששות גם יחד. בכל מקרה, צריך לבדוק טוב טוב מה הסיבה האמיתית לכך ולפרק אותה לגורמים, כלומר למוסס אותה, ואז לבדוק האם אכן שווה לפרק את התא המשפחתי שבניתם במשך עשרות שנים, או לא. חשוב לי להדגיש, כי אם לא נבדוק את מקור הפחדים והחששות שלנו מהגירושים ולא נפתור אותם לפני, במידה ונתגרש בסופו של דבר, נצא מהתהליך לחיים החדשים לא מוכנים, מאוד מבולבלים, ואולי אפילו ממורמרים. נעביר את הקשיים הללו לילדים שלנו שיכולים לחוות אותם בצורה מאוד לא טובה, ולבצע אותם החוצה בצורה של אלימות, קושי חברתי, נפשי ועוד. אז מי היה רוצה להוות דוגמה לילדים שלו? שיכתוב לי רוצה. מי רוצה להוות דוגמה לילדים שלו? אף אחד לא מרגיש שהוא רוצה להוות דוגמה לילדים שלו? אני אכן מהווה דוגמה. תודה רבה. צדיקה בסוף. זכרו, הורה מאושר, ילד מאושר, הורה ממורמר, ילד ממורמר. אז אחרי שמוססנו את הפחדים של מיטל והצליחה לעשות את השינוי ולהתגבר עליהם, היא הרגישה מספיק בטוחה לבוא לבעלה ולהודיע לו שהיא רוצה להתגרש. אבל אז הגיעו פחדים חדשים. איך היא יכולה לעשות את זה אם יש ביניהם נתק וחוסר בתקשורת כבר שנים, ואם כבר הם מדברים על זה רק בריבים וויכוחים. המקרה השכיח ביותר הוא שצד אחד החליט שהוא רוצה להתגרש והשני לא. אותו צד שהחליט נמצא כבר בתהליך הזה, זמן מה, וההחלטה התבשלה אצלה, לאחר תקופה ארוכה בדרך כלל של התלבטויות כאלה ואחרות, כפי שחווינו עם מיטל. אז כשזה קורה, יש סימנים בדרך כלל שלעין מבחוץ יותר קל לראות, אבל דווקא לבן או בת הזוג שאינם אובייקטיביים, יותר קשה להבחין בסימנים האלו ולהיות מוכנים למה שיבוא. ואז זה בא בהפתעה. פתאום, יום אחד מגיע אותו צד ומנחית על הצד השני את החלטתו, ועכשיו מה? כשזה קורה, הרבה פעמים הצד שכרגע קיבל את ההודעה, אולי חושב לעצמו שאם הוא או היא ישתנו, אז הכל יחזור לקדמותו. אבל זה לא תמיד כך. כי לפעמים זה כבר מאוחר מדי, זה כבר לא אפשרי,
וגם ההשתנות צריכה לבוא מתוך צורך פנימי, ולא כדי לרצות את הצד השני. כי אז השינוי יהיה לטווח הקצר בלבד, ולא לטווח הארוך. וכך, בני זוג רבים מוצאים את עצמם חוזרים לנקודת ההתחלה, או יותר נכון, לנקודת הסוף, מהר מאוד. ולכן, למקרה שאתה הצד שלא רוצה להתגרש, הדרך היחידה שלך שלך לנסות ולקרב את הצד השני אלייך, ולמנוע את הגירושים, היא הדרך ההפוכה, היא לשחרר. אפשר אולי לנסח את השיח ביניכם באופן הבא. אתה רוצה להתגרש? אוקיי, אני מאוד לא רוצה להתגרש, אבל אם זה מה שאתה רוצה, אני אקבל את ההחלטה. מאותה הנקודה, אני מציעה לאותו צד שלא רוצה להתגרש, לשתף פעולה עם בן בת הזוג ולקדם את סיום הקשר. עם זאת, אפשר לבקש הזדמנות אחרונה, אפשר לנסות ולפייס את השני, אבל בשום אופן לא לכפות את עצמך עליו או עליה. דרך אגב, זה לא אומר שהצד השני מושלם ואתה הגורם הרע, ממש לא, אבל בנקודת הזמן הזו, הצד השני בחר להיפרד וזו זכותו. אולי יש עוד הזדמנות לתקן, אבל לא בכוח. אציין כי כבר ראיתי לא מעט מקרים שבהם בן או בת הזוג שרצה להתגרש, שינה את דעתו, שינה את החלטתו דווקא כאשר בן הזוג השני הסכים לגירושים. ממש לאחרונה זה קרה. במקרה שאתה רוצה להתגרש, שאתה הצד שרוצה להתגרש, יש כמה דרכים לעדן את רוע הגזרה ולנסות לרתום את הצד השני. אבל לפני זה אני רוצה לחזור ולהדגיש, כי הליך גירושים לא רק פוגע בהורים, אלא הוא בעיקר פוגע בילדים. בשבילם ולטובתם, חשוב שתישארו משפחה גם אם החלטתם בסוף להתגרש. כי גם לאחר הגירושים תישארו ההורים של הילדים שלכם. אם אתם מהצד שמעוניין להתגרש ורוצים לדעת איך לשכנע את הצד השני, חשוב שתדברו על מה תהיה המשמעות של הפרדה ביניכם עבור הילדים. מהיכרות איתם תדעו די בוודאות איך הם יקבלו את זה, ואילו כלים וחוזקות יש להם כדי להתמודד עם הפרדה והגירושים. אם אתם יודעים בוודאות שזה יפגע בילדיכם, חשוב לשים גם זה על השולחן ולא להתעלם, כדי לרתום את הצד השני לרעיון ולהציע לעבוד על הנושא באמצעות יועץ מטפל הורי או מדריכת הורי. אגב, העצה שלי היא לעשות את זה בליווי של איש מקצוע טיפולי גם במקרה ואתם יודעים שהילדים שלכם יצליחו להתמודד טוב עם הגירושים. זה יעשה את זה רק יותר ויותר טוב. אז מי רוצה לדעת בוודאות שהילדים שלו לא ייפגעו מהגירושים? שיכתוב לי בוודאות. אני אמשיך הלאה. עוד נושא חשוב לא פחות בגירושים הוא הנושא הכלכלי. הצד שרוצה לשכנע להתגרש יכול להעלות את הנושא הכלכלי לדיון משותף ולהראות כי במקרה ותתגרשו, יהיה לשניכם יכולת לנהל שני בתים, ואפילו יכול להיות מצב שתשמרו על רמת החיים שהתרגלתם אליה, וכך הפגיעה הכלכלית בילדיכם תהיה מזערית אם בכלל. תזכרו שהקשר ביניכם לא מסתיים עם הגירושים, הוא רק משתנה. אתם שותפים להורות לעוד הרבה שנים, אז תעשו את התהליך הזה נכון, ולא בצורה חד צדדית, ואל תפגעו בשותף או בשותפה שלכם לגידול הילדים. זאת תהיה פגיעה בילדים שלכם. דברו ותעלו את נושא הפגיעה בילדים ואת נושא השמירה על רמת החיים. במקרים אלו ייתכן ותצליחו לשכנע את הצד השני להתגרש בטוב ולשמור על קשר טוב בשבילם. תנו לצד השני את הזמן לעכל את הדברים. אל תמהרו ואל תאיצו בהם. מגיע להם זמן לעכל את ההודעה, לעשות לעצמם סדר בראש ולחשוב איך ממשיכים הלאה. זמן לעכל את הבשורה לפני שנכנסים בתהליך הגירושים. אחרי הכל, אתם עשיתם כבר את התהליך בעצמכם. אתם כבר איבדתם את התהליך והגעתם כבר להחלטה. תנו זמן גם לצד השני לעשות את זה. אז למה אני רוצה להתגרש והיא או הוא לא? כי קודם כל, ייתכן והצד השני רואה את הקשר שלכם לגמרי אחרת, וכרגע הוא או היא צריכים זמן להקל ולאבד את הבשורה, וזה המקום שלי להגיד לכם שוב,
תנו להם את הזמן לחשוב על זה. תשאלו את עצמכם, לפני הכל, 1, האם עשיתי באמת את כל מה שיכולתי כדי לשמור על הזוגיות הנוכחית? 2, האם יש עוד משהו שאני יכול להגיד או לעשות כבר עכשיו שיכול להשפיע על ההחלטה שלי? האם הקשר הזה באמת חשוב לי ואשתי או בעלי סך הכל אנשים טובים ולא הייתי רוצה לפגוע בהם? והרביעי, האם חשוב לי להתגרש בגישור ולא לעבור את בית המשפט? מי יודע את התשובות לשאלות האלה כבר עכשיו? שירשום יודע. אני שוב אעבור הלאה. אם אחרי שביררתם עם עצמכם את השאלות הללו, הגעתם למסקנה הגורפת שאתם רוצים להתגרש בסוף, קבעו עם הצד השני לשבת לשיחה. ספרו להם מה אתם מרגישים, אחרי שכמובן ביררתם עם עצמכם את השאלות שמנינו קודם. שאלו אותו אותה, מה הם מרגישים בנוגע לגירושים? תנו להם את הזמן לעכב ולאבד את הדברים שנאמרו בשיחה. ותקבעו שוב לדבר בעוד כמה ימים. שלום ספטה. אני שמה על מיוט את כולם. שלום. שלום וברכה, אני שמה אותך על מיוט ספטה, ברוכה הבאה. יופי. עצם זה שתשבו לדבר ולא תצעקו אחד על השנייה או תתעלמו מהשנייה, השיח הזה ביניכם, יפתח ערוץ תקשורת חדש לגמרי ממה שהיה עד כה. השיח הזה יאפשר לשניכם לחשוב בצורה בהירה על הנושא הזה, ולקבל החלטות מתוך שיקול דעת למחשבה צלולה ולא מתוך לחץ ומצוקה. עצם זה שתגיעו לשיחה מוכנים, אחרי שעשיתם לעצמכם סדר במחשבות, יעזור לכם לרתום את הצד השני אליכם, ולגרום להם להקשיב לכם, ולמה שיש לכם להגיד, וגם להסכים ללכת איתכם בדרך שבחרתם. במידה ותגיעו אליי בסופו של דבר, תגידו לי, למרות הכל, אני רוצה להתגרש, והוא, היא לא, אז כדאי לפנות אליהם ולהגיד להם בצורה נחרצת, רכה ונעימה, מה שנקרא באסרטיביות. אשתי, או בעלי היקר או היקרה, אני רוצה להתגרש, אבל אני רוצה לעשות את זה בטוב ובצורה מכבדת. ומה שאני מבקשת הוא רק שנסיים את הנישואים יפה. בואו נפנה להליך גישור מסודר ונפסיק את המלחמות בינינו. באמירה הזאת, אתם לא רק מבטיחים שינוי, אלא מוכיחים שהשתנתם. אתם עכשיו מדברים בבהירות, מתוך שיקול דעת ומתוך החלטה שלמה. פעולה זו בלבד מרככת הרבה פעמים את העמדה הנחושה ומקרבת אל הגירושין שאותם אתם רוצים להשיג. לסיכום, אם בכל זאת אחד הצדדים מסרב להתגרש, מומלץ שתפנו אליי לשיחת אבחון. בשיחה אבדוק איתכן על מה ישר הרצון להתגרש, והאם יש סיכוי גם לשיקום הזוגיות. במידה ויש סיכוי למערכת היחסים ביניכם, תוכלו להתחיל הליך של גישור לשלום בית. כשהיתרון הגדול של הסכם זה הוא בכך שהוא נעשה בשלב שבו הצדדים עדיין בוחנים את חידוש הקשר. לכן ההסכמות שמתקבלות, הן מתקבלות במהירות, ורוח השיתוף יוצרת הסכם מאוזן והוגן. מגשרים טובים שהם אנשי שלום ידעו בהסתברות גבוהה להגיע לזה, כי עבורכם זה לא באמת שונה מהסכם גירושים, שכן אתם יכולים להיפרד בכל רגע נתון. ואני אסביר. בנוסף, אתם תמיד יכולים להתחיל הליך גישור גירושים ללא שלום בית, או במקרה הגרוע ביותר, לפנות בתביעת גירושים לבית הדין הרבני, שגם שם יפנו אתכם ליועץ נישואין שיחווה את דעתו, או לבית משפט לענייני משפחה שיפנו אתכם להליך גישור, הליך ליישוב סכסוך. זאת אומרת, כל הדרכים פתוחות לכם. אבל שתדעו שגם לאחר סיום הליך הגישור, אני עוזרת לבני הזוג בהליך של ייעוץ הורי, שבו אני עובדת איתם על שינוי דפוסי ההתנהגות, על אימוץ דפוסי תקשורת מקרבת, ועל שינוי מסרים בסיסי על מנת לעזור להם לשמור על הקשר הנוכחי, אולי אפילו להשאיר את הסכם הגירושים במגירה. רגע, אז איך הסתיים הסיפור של מיטל ובעלה? הזוג
עברו הליך לשלום בית, ובעלה התייצב לפגישות הגישור כי הוא הבין כי הקשר ביניהם הוזנח שנים רבות ויש מקום להידברות. מה גם שיש ילדים קטנים שמעורבים ויש את מיטל שסך הכל רוצה בטובתו. במהלך מספר פגישות בלבד, הזוג הגיע להסכמות על חלוקת הרכוש, על גובה המזונות, זמני השהות והאחריות ההורית המשותפת, שעליהם כמובן הם הגיעו להסכמה ביחד במשותף. הוספנו להסכם את ההסכמות שלהם על ההתנהלות הזוגית ביניהם לשנים הבאות, והוצאנו אותם לדרך חדשה. שלום עדי, עם עתיד ברור וידוע מראש. שלום שלום לכולם, ברוכים הבאים. במרבית המקרים, ההחלטה בדבר ביצוע הסכם שלום בית לחילופין גירושים מתקבלת כמוצא אחרון טרם ההחלטה בדבר פירוק קשר הנישואין בין בני הזוג, וזאת כניסיון אחרון לאחות את הקרע ביניהם טרם החלת הליך הגירושים. וחשוב לי להעביר בהקשר הזה כי החלטה בדבר ניסוח הסכם שלום בית לחילופין גירושים נתונה באופן מלא בידיים של בני הזוג, והיא לא יכולה לחפות לא על ידי ולא על ידי אף אחד אחר. ניסוח ההסכם שלום הבית, אוקיי? זה נקרא שלום בית לחילופין גירושים, במסגרת של הליך גישור, מהווה במרבית המקרים את הפתרון המועדף מבחינת בני הזוג, כאשר התפקיד שלי כמגשרת, שאני אשת מקצוע מוסמכת, מתמקד בניסיון ליישב את הסכסוך בין בני הזוג, ולהבטיח כי הסכם שלום הבית אכן ינוסח בצורה שתאפשר לבני הזוג לשקם את מרקם היחסים ביניהם, וזאת בהסכמה מלאה וברוח טובה. הניסיון מוכיח כי משעה שבני הזוג אינם פוסלים מלכתחילה את האפשרות להגעה לעמק השווה ביניהם, ניסוח הסכם שלום בית לחילופין גירושים במסגרת הליך גישור מציע וסיכוי הטוב ביותר לפיוס הדדי ולשמירה על יציבותו של משק הבית המשותף למשך שנים ארוכות בעתיד. הרי מה חשוב לנו בגירושים? שלא נפגע בילדים והיכולת הכלכלית שלנו לא תיפגע, ושנוכל להסתדר לבד ביום שלמחרת. אז אני מזמינה כל אחד ואחת שמעוניינת בשיחת עדכון ממני לרשום את השם ואת הטלפון כאן בצ'אט, או אפילו לרשום לי בפרטים, תכף אני אעביר את מספר הטלפון שלי. ועד לכאן הייתה ההדרכה. אני ממש מקווה שעזרתי לכם קצת להבין איך לרתום את בן הזוג או בת הזוג לפרידה טובה ונעימה. זה מספר הטלפון שלי. יש לכם כרגע זמן לשאלות. אם תרצו, אתם יכולים לשאול גם את יהודה. יהודה איש הפיננסים שלנו. אם תרצו, אתם יכולים לשאול אותי. אני פה זמינה לכם. וזהו, תודה רבה שהייתם איתי. אם יש למישהו שאלות, אני... תודה רבה. תודה רבה, אורי. אני רוצה לשאול רק, נכון שאם אני מבינה נכון, זה בעצם מאוד יותר משמעותי כשיש ילדים מתחת לגיל 18, כי בעצם אחרי שילדים יצאו מהבית זה פחות משמעותי. נכון מאוד. נכון מאוד, למרות ש... תראי, כשאין ילדים... כן, נכון, כשאין ילדים קטנים, זאת אומרת שהם כבר בגירים, אז הנושא של מזונות וזמני שהות ואחריות ההורים, יורדים מהפרק, באמת כל מה שנותר זה חלוקת הרכוש. ואז באמת זה הרבה יותר מפשט את העניין, למרות שלפעמים יש זוגות שיש להם הרבה נכסים, ואז התהליך הוא גם לא פשוט מורכב. אבל כן, כשיש ילדים בגירים, אז יורדים כמה נושאים שצריך לדון עליהם. כן, בהחלט. תודה. תודה גם. עוד מישהו רוצה לשאול? משהו? כלום. שוב. בתאלת רוצה לשאול משהו? אני רוצה לשאול, אפשר? בטח. אפשר לשאול? בטח. ברגע שמגיעים להסכם, תוך כמה זמן בית המשפט מאשר אותו ולסגור את העניין הזה? עניין של שבוע-שבועיים. אתה מגיע לבית המשפט עם ההסכם, החתום,
קובע תור בעצם לפגוש את השופט או השופטת, זה עניין של שבוע, שבועיים וזהו. אחר כך, אחרי שאתה מקבל פסק דין מבית המשפט, אם חתנת כדת דין, כדת משה בישראל, אז אתה אחר כך עובר ברבנות, וגם שם מקבל גט עם הסכם הגירושים החתום, עם פסק הדין שקיבלת. הבנתי. טוב, דת ואמונות תפלות אחרות לא כל כך מעניין אותנו. השאלה היא, פשוט אפשר להתגרש ולחיות ביחד, כלומר, להגיע לגירושים כל אחד בעניין שלו ולחיות ביחד. מה המינוס כאן או מה הפלוס? אין מינוס ופלוס, זה תלוי בכם. אם זה מה שאתם רוצים, אז אין בזה שום מינוס. אתם תמצאו את כל הפלוסים האפשריים. כל זוג והדינמיקה שלו והמערכת היחסים שלו. לא, השאלה, הכוונה למעשה, אם זוג רוצה, אומר בסדר, בואו נחלק הכל, כן, יש דברים שלא היו טובים בינינו, לא יודעים איך זה יהיה, נשתדל אמנם, אז יש שתי אפשרויות, או כמו שאת הצעת באמת, שלום בית עם התניה של גירושים, כן, ויש את האפשרות השנייה שבאמת להתגרש, ואז חיים ביחד, לא טוב, אז פשוט לא חיים יותר ביחד וזהו. זה מאפשר לאחד הצדדים לקום בוקר אחד ולהגיד שלום, כמו שאתה אומר. בדיוק. אז איפה, מה כאן, אם יש הבדל, או מה, לא יודע, כאילו, מה את חושבת על זה? תראה, עוד פעם, אם בני הזוג אין ביניהם תקשורת, והם לא רוצים לראות אחד את הפרצוף של השנייה, והם לא רוצים לנהל, לקום בבוקר ולשתות קפה ביחד, אז אין סיבה שהם יגורו ביחד, אוקיי? זאת אומרת, הסכם הגירושים וחילופין שלום בית לא ייתן מענה לזוג כזה, אוקיי? אני מדברת על ההסכם הספציפי הזה, מתאים לזוגות שכן רוצים להיות בקשר, וכן חשובה להם טובת הילדים, וכן חשוב להם שהיחסים שלהם יהיו טובים למען הילדים, וכן יכולים אולי פעם לאכול ארוחת ערב ביחד, או אולי לצאת לסרט ביחד עם הילדים, או אם יש שהם אירועים משותפים לילדים, כמו פורים, כמו ל"ג בעומר וכאלה, הם לא, זאת אומרת, הם יגיעו ביחד לאירועים האלה. זאת המטרה של כן, אני גם מדבר בדיוק על מה שאת אומרת, אפילו יותר מזה, רק שאלה עוד פעם, מבחינה טכנית או בירוקרטית, מה ההבדל? כלומר, אוקיי, מתגרשים, כי באמת יש עניין של, כן. מה ההבדל בין מה למה? וחיים, מתגרשים וחיים ביחד, כשרוצים. זאת אומרת, אם רוצים, ואם לא רוצים, אז אומרים שלום, ובלי עוד פעם צורך להיכנס לכל הסיפור הזה. נכון. אם אתם רוצים להתגרש על הנייר, אבל להישאר לגור ביחד, עניין שלכם. ברור, אני שואל, אם יש איזשהו יתרון לזה, על פני שלום בית, גירושים לחליפין. יש את הרגשה שכאילו אתה בחופש להחליט כל שנייה, גם הצד השני, כן, זה ברור ששני הצדדים יכולים להחליט על זה. יש לכם את החופש המיידי לקום בבוקר וללכת, זה, תקרא לזה אפילו אקדח מעשן על השולחן. האם זה יתרון? זה תלוי בכם, אני לא יודע לענות. זה רק תלוי בכם, האם זה יתרון או חיסרון, זה תלוי בזוג עצמו, מה הוא רוצה. אם יש לכם הסכם גירושים שנמצא במגירה ואתם גרים ביחד וטוב לכם, תשאירו אותו במגירה, אוקיי? אבל כמו שיהודה אמר, יש לכם אפשרות לקום וללכת פשוט, וכן לקבל גושפנקה על ההסכם הגירושים. יש עוד הבדל אחד, סליחה רגע, יש עוד הבדל אחד, ששמים שלום בית לחילופין גירושין, מקפידים לכתוב שם תקופת זמן שהזוג מחליט, כן? אתה יכול להגיד גם חודש, כן? שבתקופה הזאת לא מפעילים בית משפט, זאת אומרת לא מתגרשים, נותנים את הצ'אנס, זאת אומרת כן יש פה איזשהו רצון כנה של שני הצדדים, וואלה בוא ניקח חצי שנה, שנה, 9 חודשים, 3 חודשים, לנסות באמת לשקם את המצב.
כן, את זה אני הבנתי, אבל בכל זאת, כנראה שלרדתם לסף דעתי. אני אומר כזה דבר, הרי אי אפשר להחזיק מישהו בכוח, וגם לא מעוניין להחזיק מישהו בכוח. אז פשוט אפשר פשוט להתגרש, וכשלא טוב לאחד משני הצדדים, עוד פעם, זה לא משהו אנוכי, חד צדדי, כשאחד משני הצדדים לא טוב לו, כמו שאמרת, הוא קם והולך, למה לקשור אותו? למה להישאר אבל אם ככה? אם החלטתם להתגרש, אז למה להישאר? אני לא מבין את ההבדל בניואנס הקטן הזה. אוקיי, כי היה מה שהיה, היו אי נעימויות, משקעים, כן, לא אכנס כאן לסיפור האישי שלי, וכן, הגענו לקטע הזה שכן, עלה עניין של גירושים, אוקיי, ואחד מהצדדים, לא חשוב מי, רוצה להתגרש. וגם, כמו שאפשר אולי להבין בין השורות, שבכל זאת, הקשר שלנו, הזוגי, הוא עדיין חשוב ורצוי, והיה במשך 20 משהו שנה נפלא. האמת שגם חשבתי על זה, לא מכיר הרבה זוגות שככה היה קשר כל כך טוב. אז בגלל זה רואים סיכוי לקשר, וקשר טוב, כמו שהיה במשך עשרות שנים, כמו שאמרתי. אני רגע עוצרת אותך, כי באמת אני לא רוצה שתיכנס ככה לפני כולם בסיפור האישי שלך, אבל אני רוצה גם לנסות לענות לך. הסכם גירושין הוא הסכם גירושין לכל דבר, אוקיי? אתה יכול לעשות הסכם גירושין בגישור, ללכת אותו לבית משפט, לקבל פסק דין, ולשים אותו במגירה ולחיות עם גרושתך ביחד בבית. אף אחד לא יודע מזה, זה החלטה שלך ושל הגרושה שלך, טוב לכם, סבבה. היה ואתה רוצה לשקם את הזוגיות שלך ושל גרושתך, אז הסכם שלום בית וחילופין גירושין, זה מה שמתאים לך. זאת אומרת, זה נותן לך, כמו שיהודה אמר, איזשהו זמן לעבוד על הזוגיות. זאת אומרת, אתם הזוג שרוצים להתגרש, אוקיי? אתם רוצים להבטיח את הגירושין שלכם, אתם רוצים לדעת שכשמגיע הדדליין, קבעתם נגיד ששנה אתם עובדים על הזוגיות, אוקיי? והסתיימה השנה, אתם מוציאים את הסכם הגירושין מהמגירה, והולכים איתו לבית המשפט ומתגרשים כדת אחת. בסדר? אבל זה באמת מתאים למי שרוצה אולי לעבוד על הזוגיות שלו, ובאמת לחיות ביחד כזוג. בסדר? לא כגרושים. בסדר? אני עדיין לא מבין מה אכפת לי שיהיה רשום לי גרוש ולחיות ביחד, או שלא אז זה יהיה עניין רשום... שלך. זה עניין שלך. זה תחליט לך, מה אתה רוצה לעשות? כן, זה ברור, פשוט רציתי לדעת אם יש כאן משהו נסתר שאני לא מבין, כי בעיניי זה ממש לא משנה. לא צריך לתפוס אף אחד עם חוזה כזה או אחר. אוקיי, בסדר גמור. נכון. טוב, בסדר, יש כאן שאלה, תודה על השאלה. יש כאן שאלה, אם הצד השני לא מוכן לתקשורת ולא נשואים ויש ילדים קטינים משותפים. אז מה קורה באמת כשאין תקשורת? דיברתי על זה בהדרכה. אני לא יודעת מתי נכנסתם להדרכה, אבל בעצם כשאין תקשורת, חשוב לייצר אותה. בסדר? איך אנחנו מייצרים אותה? אנחנו באמת קובעים שיחה. כמו שאנחנו קובעים פגישה עם מישהו שאנחנו צריכים לקבוע איתו פגישה, אז אנחנו קובעים פגישה עם בן או בת הזוג כדי לשוחח איתם. אם אני רגע אחזור להדרכה, אז באמת, רגע אני רוצה לעשות share שוב, אז בוא נראה שנייה, אני יכולה. אוקיי, אז הנה, וזה באמת עצם זה שתגיעו, שתשבו לדבר ולא תצטרכו אחד על השנייה, תתעלמו אחד מהשנייה, השיח הזה ביניכם יפתח ערוץ תקשורת חדש לגמרי ממה שהיה עד פה. השיח הזה יאפשר לשניכם לחשוב בצורה בהירה יותר על הנושא ולעשות החלטות בתוך שיקול דעת. אוקיי? אבל חשוב קודם כל שתשאלו את עצמכם את השאלות האלה. אוקיי? לפני השיחה, לפני שאתם הולכים לדבר עם בן או בת זוג, אוקיי? תשאלו את עצמכם את השאלות האלה. אם יש מישהו שרוצה לצלם את זה, הוא מוזמן לצלם את זה, ואת השקף הזה,
פשוט חשוב, כי כשאני יודעת מה אני מרגישה, אוקיי, כשאני יושבת טוב בנעליים שלי, מבחינת התחושות שלי, ואני שלמה לגמרי בהחלטה, הרבה יותר קל לי לפנות לבן בת זוג, שאין לי היום תקשורת איתו, ולהגיד לו, תקשיב, אני רוצה שנדבר על יחסנו לאן, מה שנקרא, בואו נדבר, נעשה שיחה, תקבעו עם הצד השני, לשבת לשיחה, ספרו להם מה אתם מרגישים, אחרי שכבר עניתם על השאלות האלה בעצמכם, תשאלו אותם מה הם מרגישים בנוגע לגירושים, אבל תיתנו להם זמן להקל ולאבד את הדברים שנאמרו בשיחה, ותקבעו שוב לדבר בעוד כמה ימים, אוקיי? ואחרי שתבינו את זה, אחרי שתעשו את זה, עצם זה שישבתם ודיברתם, זה יפתח ערוץ תקשורת, אוקיי? אתם תבואו בבהירות, לא תהיו לחוצים, אוקיי? ועצם זה שתגיעו לשיחה מוכנים, אחרי שעשיתם כבר לעצמכם סדר במחשבות, זה יעזור לכם לרתום את הצד השני לכם, ולגרום להם להקשיב לכם, ולמה שיש לכם להגיד, וגם להסכים ללכת לכם בדרך שבחרתם. אוקיי? אני אשמח לדעת אם זה ענה על השאלה. אם לא, אני אשמח להרחיב את זה. יש צורך. אני אשמח לשאול שאלה אם אפשר. בטח, בשמחה. ערב טוב, קודם כל תודה על ההדרכה. באהבה. שאלה להסכם, כמו שאמרתם, שתי החלופות, שתי אפשרויות, על הסכם שלום בית, נכון? קראתי על זה, שמעתי על זה. מה היתרון של זה, לא כחלופה, לא כמו השאלה הקודמת, זאת אומרת, בהנחה שזוג נמצא בטיפול, ויש צד אחד שרוצה להתגרש וצד אחד שלא רוצה להתגרש, אז מה זה שונה מלהיות בתהליך של כן של דיאלוג, אבל יש פערים, לא ניכנס לסיפור אישי, אבל יש פערים. מה זה נותן? עצם האמירה שמה יקרה אם, זה לא אמירה, זה עצם זה שיש לך ביטחון, שאתה כבר סגרת את כל נושא הגירושים. זאת אומרת, שהגיע היום והחלטתם שזהו, סיימתם עם הטיפול הזוגי, עשיתם כל מה שיכולתם, עבדתם על הזוגיות, שאלתם את עצמכם את כל מה שצריך לשאול, בררתם עם עצמכם את כל מה שצריך לברר, הגעתם למסקנה סופית גורפת שזהו, להתגרשים, בסדר? לא מסתדרים, לא מצליחים לגשר על הפערים, אז אתם מוצאים את ההסכם הזה מהמגירה, כמו שאמרתי, והולכים ומתגרשים, כשאתם יודעים כבר מה הולך לקרות ביום של אחרי הגירושים. אתם יודעים מי לוקח את הדירה, מי לוקח את הרכב, מי לוקח את החוט מעריך, אוקיי? ברמה כזאת, אצל מי יהיו הילדים ביום א', אצל מי יהיו הילדים ביום ב', וממש ברזולוציה של גירושים לכל דבר. זאת אומרת, זה הסכם גירושין לכל דבר, שיש בו אלמנט נוסף שמקנה לבני הזוג זמן לעבוד על הזוגיות, וגם זה נותן, אנחנו מכניסים לתוך ההסכם, הסכמות לגבי ההתנהלות הזוגית בזמן הזה. אוקיי? אם זה לכבד אחד את השנייה, אם יש ריבים, איך פותרים את הריבים האלה, באיזה צורה, למי פונים, כשלא מצליחים בכל זאת לגשר על הפערים. שנייה, אני מביאה את התנור רגע. סליחה רגע, אוי. ברח לי, בסדר? אז זה ההבדל בין להיות בטיפול זוגי בלי הסכם גירושים ביד, ואחר כך, אחרי הטיפול הזוגי, אם לא הגעתם להסכמות, להתחיל הליך גישור, לבין כבר להתחיל הליך גישור, לקבוע בו מוסכמות לגבי העבודה הזוגית, ולגבי הגירושים, ואז אתה עם ראש שקט, יוצא לדרך חדשה. אוקיי, תודה. זה ברור? על הכיפק, אני שמחה. יופי, אני ממש שמחה על השאלות שלכם, תודה רבה, זה כיף לי לשמוע. אז אם יש עוד משהו שאתם צריכים, יש לכם בצ'אט גם את הלינק לקבוצה, אני ממש אשמח, אני אשים אותו עוד פעם למי
נכנס מאוחר, נשלח ל-everyone, הנה שמו את זה, יופי, תודה רבה, מעולה, אז יש לנו גם לינק לקבוצת הפייסבוק, הקבוצה היא קבוצה סגורה, אינטימית, באמת אתם יכולים להרגיש חופשי שם, זאת המטרה, שתוכלו להיכנס, לשאול שאלות, לקבל מידע, תוכלו לקבל גם הודעות כמובן על הדרכות נוספות שלי, של יהודה, ובאמת יש לנו לייבים שם, אנחנו מביאים כל חודש סיפור גירושין של מישהו אחר, שמהווה השראה לאנשים שעוברים את התהליך הזה. באמת שווה, קבוצה שווה, ממליצה בחום, וזהו, ולכל דבר ועניין אני גם אשים את הטלפון שלי, 050-4277-658, מוזמנים להתקשר אליי, ליצור את הקשר, מה שנוח לכם. זהו, אז נעמתם לי מאוד. תודה רבה. תודה רבה, אורית. ממש שמחתי לראות אתכם. תודה אילה, תודה רבה. תודה רבה. שיהיה יום מקסים, ביי ביי. תסגרי את ההקלטה, אילה.